מצטרף אלינו עורך דין אמיר אוחנה, מתמודד בפריימריז הליכוד, מחוז תל אביב, על הטיקט הזה, וגם יושב ראש גאווה בליכוד. באמת. אז אתה מתמודד על איזה מקום? המקום כרגע הוא 32, אני מניח שזה יכול עוד להשתנות בעקבות ערעורים, אבל זה הסדר גודל. אתה מבין שזה נכון לסקרים, נכון לעכשיו, זה לא ריאלי. כן, אנחנו, כמו שאמרתם, 3 אלא אם כן אתה אופטימי מאוד מאוד. כמו שאמרתם, אנחנו 3 חודשים לפני בחירות, אנחנו מכירים את התהפוכות שיכולות לקרות במדינת ישראל. הדברים מאוד דינמיים, וזה יכול להשתנות. כן. ואתה גם, אמרנו, יושב ראש גאווה בליכוד, אתה מניף את הטיקט הגאה, נכון? נכון. לראשונה ברשימת הליכוד? למיטב ידיעתי, כן. לא, למיטב ידיעתי. מחוץ לארון, כן. כן. כלומר, הומו מחוץ לארון שרץ לרשימת הליכוד זה חסר תקדים. כן. זו הפעם הראשונה, ואני מקווה שתבואנה פעמים נוספות רבות. ואיך זה מתקבל במרכז הליכוד? קודם כל, מרכז הליכוד מכיר אותנו כבר שנים. אנחנו פועלים במסגרת הקבוצה מאז 2011. צברנו לאורך השנים תומכים רבים ממסגרות שונות ומגוונות, כולל המטה החרדי בליכוד וכולל מנהיגות יהודית. שקיבלו אתכם בשלווה? קודם כל, בעניין האישי נוצרה תקשורת טובה מאוד. אנחנו נמצאים, אנחנו מגיעים לכנסים, אנחנו מגיעים לאירועים, אנחנו מגיעים לכל כנס מרכז ליכוד, ומכירים אותנו לטובה. וזה יוצר שיתופי פעולה מעניינים, כמו למשל הבקשה שלנו לשנות את חוקת הליכוד. חוקת הליכוד זה מסמך, מי שלא יודע, די מאובן, כן. שלא שינו אותו, אני חושב, מאז זמנו של שמיר פחות או יותר. כן. ואנחנו ביקשנו לשנות אותו באופן שחברי הליכוד יפעלו גם למניעת אפליה על רקע של נטייה מינית. בזמנו שכתבו, כן. זה לא היה כך פופולרי. כן. שיתוף הפעולה שקיבלנו היה מדהים. ועדת החוקה, שיושבים בה גם גורמים שמרניים, כמו כן. זאב אלקין ודני דנון ויריב לוין וישראל כץ, הצביעו פה אחד בעד הבקשה לתיקון חוקה, כן. ומאוחר יותר מרכז הליכוד, שהוא הגוף המוסמך, הצביע בעדה, וזה תוקן. כן. כמה אנשים מתמודדים יחד איתך על המקום של מחוז תל אביב? התחלנו 5, הסירו מועמדות 2, כרגע אנחנו 3. 3 שמתמודדים, נכון לעכשיו במקום פחות ריאלי. נכון. אני רוצה לחזור אליך, אמיר. אנחנו יודעים שהייתה ביקורת קשה במרחב הציבורי כלפי אנשים במערכת הפוליטית שנמנים על הקהילה הגאה ונמנעו מלצאת מהארון. אתה שותף לזה? שותף כן ולא, אני אסביר. אני חושב שהמצב הזה, שאנשים מרגישים צורך להסתיר את מי שהם, וזה לא כמו שלפעמים אומרים מה שהם עושים בדלת אמותיהם. כי ההומואיות שלי ושל אחרים היא חלק משמעותי מהחיים, זה הזוגיות. אבל היא לא עניין פרטי של אדם? גם אם הוא נבחר ציבור? כן, עניינו הפרטי, ובהחלט זה מה שאני רוצה להגיד, זה לא רצוי, אבל זה לגיטימי. כלומר, אם מישהו רוצה להשאיר את זה מחוץ לאור הזרקורים, זה לגיטימי. אני לא בעד הוצאה כפויה מהארון. אני שוב חוזר ואומר, הזהות המינית, הנטייה המינית, היא לא דבר שיש להתבייש בו. כן. זה הרי כל המטרה של הפעילות שלנו בגאווה בליכוד, להראות שזה דבר שאפשר להתגאות בו. זאת אומרת, לא במובן של טוב מאחרים, אלא במובן שלא צריך להסתיר ולא צריך להתבייש. אגב, אני רוצה רק להגיד בהקשר של נאווה, שבאמת אני חושב שאחת מנקודות החולשה שלנו בליכוד תהיה מספר הנשים, ואני קורא למתפקדי הליכוד גם בהקשר הזה להצביע עבור נשים. זה חשוב. בלי קשר למקום שהן מתמודדות עליו. עורך דין אמיר אוחנה, מתמודד בפריימריז הליכוד, בהצלחה ותודה. תודה רבה.